ספירת העומר, חסד שביסוד. יסוד זה עניין של שמירת הברית, איבר הברית. יש בעולם הרבה פעמים שהאדם חושב שהוא עושה חסד עם זולתו. עניין של אהבה, התאהבות, ומשמשים באיבר היסוד שלו על פי התורה והמצוות. על זה אומרת התורה, חסד הוא ונחרטו. אם זה חסד ואהבה שלא על פי התורה והמצוות, זה מביא קרת. זה מביא התנתקות מאור החיים. חסד שביסוד הפירוש הוא שאדם עושה חסד אמיתי על פי התורה והמצוות. רק ככה הוא משמש באיבר היסוד. כל טוב.